הנה, קדימה, קדימה. לא, לא, לפני זה. כן, תן את הסינק הזה. הייתי כתב בהתחלה ב-1970 בקול ישראל. אחר כך באתי גם בעיתון חדשות איזה שנה. חזרתי לרדיו, ועד שבאה הצעה של אילון שלו להצטרף לחדשות ערוץ 2, ואני ראיתי שזה נכון ומתאים לי. האווירה מאוד קשה, אם כי הקהל שמגיע לכאן שומר על איפוק. זה חיים בלתי שגרתיים לחלוטין. תן את הסינקאו וקראנו ציום. בבוקר אתה לא יודע מה קורה איתך בצהריים, ובצהריים לא ברור מה יהיה איתך בערב. תראי, באיזה עבודה יש כזה אטרף שאתה בא בבוקר, אתה עוד לא יודע מה תעשה, עכשיו אתה עושה. אי הסדירות הזאת, אני אוהב אותה. אני מודה שאני אוהב גם את המתח הפיזי, את הסיכונים שכרוכים בתחום שאני עוסק בו. סירנות נשמעו, ואז אחר כבוד כולם נכנסו פנימה, והרמטכ"ל הסביר שחובתם נשמע להורות פיקוד העורף. כל ההפקרות שהייתה בגבול הצפון מ-2000 ועד 2006, אני בני שאני הייתי היחיד שטען שמתרגש כאן איום נורא ואף אחד לא שם עליו ועוד יחטפו חיילים. אני חושב שאם הביקורת היא פעם אחת הוגנת, פעם אחת מדויקת, פעם אחת מקצועית במובנים האלה, אז גם הצד השני יודע לקבל אותה. חיל האוויר הצליח למנוע חדירת מטוסי אויב. בתחום שלי זה נורא מתסכל, כי גם אם אתה יודע דברים מאוד מאוד מעניינים וסודיים, יש לך צנזורה שהורגת אותך. אם אני הייתי יכול להוציא כל מה שאני יודע החוצה, הייתי יושב פה יומיים שלושה ויורה כל יום חמישה, שישה סקופים אדירים. רוני, היית מסתכם ואומר שאולי מתחילה להתייצב שם בגבול איזושהי שגרה של שקט? אני יודע מה זה מלחמה ואני יודע מה זה לאבד אנשים. ואם יהיה כאן שלום, אני אהיה מאושר. כל כך הרבה פעמים חשבתי שהגענו אל השיא הזה, הסכמי השלום, וסיכרתי אותם במצרים, והייתי בעזה כשערפאת הגיע, ולכאורה הנה הגיע שלום, והיה נדמה לי שאחריו כבר אין כלום. אני מעריך שיהיה לי עוד מחזור חיים שלם עד שנראה פה שלום מוחלט. כמה דקות יצא? 2:25. יאללה, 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 אז קדימה.